יום אחד זה יקרה. אתם יודעים, אף אחד לא יודע מתי זה יקרה ובאילו תנאים ואיך זה יקרה, אבל יום אחד רבבות התושבים שנעקרו מבתיהם בצפון ואלפי התושבים בדרום ישובו לבתיהם ולמרחב שעזבו אותו לפני 409 ימים מאז פרצה המלחמה. לפני שזה יקרה, אז ומן הסתם, תוך כדי שזה יקרה, יש לנו, ואולי גם שנים אחרי, יש לנו המון המאמצים של השיקום של התשתיות שניזוקו מירי האויב. זה כבישים, זה קווי חשמל, זה תשתיות מים ותקשורת, וכמובן אלפי בתים ובנייני מגורים שידרשו שיפוצים משמעותיים מאוד כדי לבנות אותם מכל ההרס, וחלקם גם לבנות מחדש. בפאנל שמכובדים כאן יושבים כבר מגיעים, האנשים החשובים כאן יבואו להציג בפנינו את האתגרים שמצפים לנו מול המסע הזה, וגם את אבני הדרך המשמעותיות שביניהם צריך להניח כדי להרגיע לאותה מטרה. הם כאן מולי, ישבו ונדבר ביחד איך מבריאים את האזור הזה, ואיך באמת מחזירים טובה לחבל ארץ שבשנה האחרונה חטף לו מהתראה. אז הנה כיסא שלי. שלום חברים, תודה רבה. תשמעו, אני חושב שזה אחד מהפאנלים הכי מורכב, כי אנחנו צריכים לייצר תקווה במקום שאני מתנצל, אמנם אנחנו בזירה אחרת, אבל במקום שהתקווה בו מועטה. אני מגיע מהצפון, יש פה חבר מתקומה, וכל אחד מכם מכיר את הסיפור ויודע את האתגרים ואת הכאבים שנכונים לנו. ואני רוצה אולי, אני חושב שתמיד אני מאמין שאנחנו מנסים להבין מול גודל האירוע שמולו אנחנו מתמודדים וצריכים ליצור לו מענה, רוב הפתרון הוא התשובה, זאת אומרת הוא האתגר, להגדיר את השאלה. אני אשמח לשמוע מכם בשלב הראשון את הגדרת האתגר, מה האתגר שמצפה לנו, מה האתגר שנכון לנו, ומי שגם רלוונטי, אני חושב שנכון מאוד לשים את זה על השולחן, שהאתגר הוא לא דומה, לא דין צפון ולא דין דרום, גם את זה. אבל בואו ניקח שתי דקות לכל אחד כדי באמת להניח את האבן יסוד הכל כך משמעותי זאת. בבקשה. תודה. תראו, אני חושב שבאמת שהאתגר העיקרי של המנהלת זה שבסוף 2028, אני לא יודע אם אתם מכירים, המנהלת וקמה לפרק זמן של 5 שנים, שעוד 4 שנים מהיום. שומעים אותי? כן, לא הצגתי אותך, ניר מסיקה, ראש מערך בינוי ודיור, מנהלת תקומה. אחראי על פתרונות הדיור הזמני. נכון. סליחה. ובאמת החזון שלנו העיקרי, המטרה שלנו העיקרית, שעוד 5 שנים מהיום נוכל להסתובב בכל העוטף ולראות עוטף אחר, עוטף פורח יותר, גדול יותר, משגשג יותר. אז זה הפתרון, מהו האתגר? תשתיות, מה המצב היום? המצב שאנחנו, תראו, אני אספר לכם, כשהמנהלת קמה ככה אי-דוק אחרי באמת האירועים המאוד וקשים שהיו בשביעי לאוקטובר באותה שבת שחורה, והחשיבה והתפיסה שהייתה בתוך המנהלת ממש מהימים הראשונים, שהטיפול בתוך אותו אזור צריך להיות טיפול הוליסטי. זאת אומרת, לא רק עכשיו כרגע רק הסוגיה של הדיור, ולא רק הסוגיה של התשתיות, אלא גם המון סוגיות שבאמת עלו מתוך השטח, כל מה שקשור לחברה וקהילה וחינוך ובריאות, וכמובן תעסוקה, הזכרת את זה ניסים מקודם, שבאמת לאנשים אחרי שירות צבאי, אחרי הלימודים, יהיה להם איפה לעבוד. ובאמת התפיסה בתוך המנהלת זה לראות את הכל ביחד כמכלול, ואנחנו עובדים, אנחנו ערב פסח שעבר, הממשלה אישרה את כל התוכנית האסטרטגית של המנהלת, שמפורטת, מי שרוצה יכול להיכנס לאתר ולראות, בכל התחומים האלה. אתה יודע כבר לקמת את האתגר מבחינת תשתיות, מבחינת הדיורים, כמה בתים צריך לבנות מחדש? כמה בתים צריך לשקם? מי יעשה את כל זה? מאיפה תמצא את כל הקבלנים, את כל הנותני השירותים לעשות את זה? שמזכיר לך שזה, יש פה שני חבלי ארץ שזקוקים להשקעה כזאת. בהחלט, אז אני רק אספר לכם ככה שזה בכמה משפטים. יום אחרי שהממשלה אישרה את אותה תוכנית של המנהלת, הוצאנו החוצה את תוכנית השיקום. עכשיו, בגלל שבאמת הבנו שהאירועים של השביעי לאוקטובר הם אירועים חריגים מאוד, גם בהיקף הנזק, גם בכל מה שקשור להשפעות שהיו על האנשים, הוצאנו
מדווה שהוא למעשה לא היה עד עכשיו בישראל. אני רק אספר, אני מניח שאתם מכירים. בוא נגיע על האתגר רגע, אנחנו עושים את הפתרון. כן, האתגר הוא כמו שאמרתי, אנחנו עובדים בשיא הכוח ובשיא המרץ. כמה בתים יש לך? יש לנו, אנחנו כמובן עשינו סיווג, יש מאות בתים שצריך לבנות ולהרוס אותם מחדש, אלפי בתים שצריך לשפץ אותם, ובכל יישוב וישוב אישרנו לו תוכנית שיקום ייחודית, ספציפית, כאשר העיקרון המרכזי של תוכנית השיקום, שמי שלמעשה עושה את השיקום זה היישובים עצמם. היינו יכולים, היה לנו אולי הכי פשוט כמדינה להכניס לצורך העניין את משרד הביטחון, את משרד השיקון, לבוא ולעשות את השיקום, אבל בגלל שהבנו, גם דרך אגב על בסיס עבודות אחרות שהיו בעולם, שאם אנחנו רוצים שהקהילה תשתקם, אם אנחנו רוצים להעצים את הקהילה, מי שצריך להוביל את השיקום זה הנהגות הקהילה. אז אנחנו כמנהלת כמובן מלווים בתקציב ובבקרה ובחברות מנהלות, אבל בסופו של דבר הקהילה, ועל זה אנחנו כל כך שמחים שמי שלוקח אחריות, זה למעשה הקהילה עצמה. אז ניר, זה מאוד מתחבר לנו לאדריכל יובל יסקי, מתמחה בתכנון ואדריכלות, מרחב הכפרי, המרחב שעליו אנחנו בעיקר מתמקדים בסיפור של תקומה, גם חלק משמעותי מאוד בסיפור של הצפון. מהו אתגר בעיניך כשאתה שומע שהוא אומר שהקהילות הן אלו שיובילו ויתנו את המענה לצרכים שלהם? אני חושב שזו דמות נדירה מאוד, כל כך טרגית, גם לבנות ולכתוב את הסיפור של ההתיישבות הכפרית מחדש בכמה מהקיבוצים, בכמה מהיישובים. גם האתגר, ומה היית עושה אחרת אולי כשההזדמנות הנדירה והאיומה הזאת שנקראתה בפנינו? האם זה עובד? זה עובד, אוקיי. אז ראשית, תודה על ההזדמנות באמת להיות כאן בפאנל, זה מאוד חשוב. אני רוצה לשים את האתגר בשני מקומות, שניהם בסופו של דבר הם אתגר אנושי. מצד אחד, זו ועידת תשתיות וכו', אנחנו מדברים על כבישים ועל רכבות וכו', אבל האתגר הראשון במעלה זה באמת להחזיר את האמון של האנשים שהם יכולים לבנות את החיים שלהם מחדש והם רוצים. אני יכול לומר לך, אני עובד עם הרבה מאוד קהילות, גם בדרום וגם בצפון, מלווה הרבה קיבוצים, אני גם הייתי בין מייסדי איזושהי עמותה שעוסקת בעבודה מול היישובים כדי לייצר תוכניות אב ואסטרטגיה לחזרה, והבעיה העיקרית איזשהו משבר אמון קשה, גם מקצועי, אבל גם בכל מערכות המדינה שהן, כן? האתגר מהצד השני, שהוא גם אנושי, זה שמחויב איזשהו שינוי קוגניטיבי אצל הבירוקרטים לצורך העניין, ואין לי דרך אחרת אלא לומר את זה. אני חושב שבחלק מהמערכות... אתה לא משפט שאני אפילו לא הייתי יכול לדמיין שתאמר אותו. אנחנו נמצאים פה אחרי אירוע של אסון בקנה מידה היסטורי, תנכי, הגדרנו זאת בהתחלה, ואתה אומר לי, כשאני מציג בפניך את האתגר, אתה אומר, הבירוקרטיה... אני חושב, כן, בתור מי ש... כן, אני בהחלט חושב שעדיין חלק מהגופים וחלק מהגופים המוסדיים, כן, ממוסדות התכנון, ממוסדות המדינה, עדיין לא הפנימו באופן עמוק את העובדה שנדרשת כאן התייחסות לגמרי אחרת. כן, אני מגלה את זה בלשכות התכנון, אני מגלה את זה מול פקידים של האוצר ומשרד השיכון וכולי. אז יש את אלה שכן, והרבה פעמים גם יש, נגיד, הדרג אולי הגבוה יותר מבין, ואז שאתה מגיע down the road לפקיד כזה או אחר שצריך לשחרר, או מבין שהוא חייב לשנס מותניים, אנחנו מגלים שזה לא קורה. אני במקרה גם הייתי מעורב בתכנון, כן. בתוכנית ההתנתקות, ואני יכול לומר שבזמנו, הדברים עבדו אחרת, והם עבדו אחרת כי גם היה רצון פוליטי אחר. אני, כשאני תכננתי יישובים במסגרת תוכנית ההתנתקות, אם זה בני נצרים ואם זה שלומית, שוב, הבעיות היו אותן בעיות. הגעתי לרפרנט בסוף בלשכת התכנון, והוא שם את התוכנית שלי בערימה ואמר, אני אגיע לזה. יצאתי החוצה, הרמתי, היה לי איש קשר במשרד רועם, הרמתי לו טלפון, ושמונה דקות אחרי זה התוכנית כבר הייתה מאושרת. היה עברים על האירוע, מישהו שמחויב לאירוע, אתה אומר. אני חושב, אני רואה מה קורה, אני רואה
שהיישובים הרבה פעמים, אומר ניר וזה נכון, אני חושב שהמחשבה היא נכונה ואני חושב שתקומה עושים עבודה, לקח זמן להתארגן וכולי, אבל עושים עבודה נהדרת. דרך אגב, בצפון זה עדיין, אני עדיין לא רואה שינוס מותניים של הממשלה כלל וכלל, כן, ושם המקרה, דרך אגב, מבחינת תשתיות פיזיות, לדעתי, הצפון זה מקרה אחר וחמור בהרבה, כן, אני עובד עם מנרה, אנחנו עכשיו עובדים על תוכנית אסטרטגית למנרה גם במסגרת של אותה עמותה, אבל שוב, אנחנו, מה אנחנו רואים? שהמגזר האזרחי, שהמגזר השלישי נכנס לתמונה, כן, ואנחנו נתקלים הרבה פעמים בחומות בירוקרטיות. אז ניסים, אני שומע את הדברים האלו ואני חייב לומר, מכבודו של הקהל אני לא תולש בשערות, גם כי אין לי כל כך כבר במה להתלוש, אבל איך אתה לא תולש בשערות? אתה גר בדובב, ואתה שומע את הדברים, אתה שומע את הבירוקרטיה, עוד לא התחלנו אפילו להגדיר מה הצרכים ומה האתגרים ומה העבודה. אנחנו לא יכולים להגדיר את העבודה אם אין שיתוף פעולה, אם הבירוקרטיה לא מגויסת לנוכח גודל האירוע. אני מאוד מתחבר למה שנאמר בעניינים של הבירוקרטיה, ואני מתחבר לעניין של תלישת השיער, אבל אם לא נשאיר איזה פרומיל אופטימיות של תקומה לדבר הזה, וזה אחרי שאמרתי שיחזירו את החטופים קודם, מנצח את המלחמות, שום סיבה בעולם לא להשאיר את הפרומיל אופטימיות גם לדרום וגם לצפון למשהו אחר. אוקיי, אז איך הוא עכשיו למה אני אומר? עכשיו באמת הוא בתמים, לי יש גם אתגר מקצועי כמנכ״ל נאטי בעניין הזה, ואני אדבר עליו. עכשיו, מעבר לתחושת הביטחון, המדינה חייבת להסתכל בטווחי זמן שונים, של מיידי, בינוני וארוך טווח. המיידי, ואני אומר לניר, הוא חבר טוב, תקומה עשת עבודת תכנון מצוינת, תפסיקו להתקמצן על כל גוש, לכל תושב שם, הם עברו טראומה ואסון נוראי, ואני שומע קיבוץ כזה, נותנים לו עוד 10 מיליון או פחות 10 מיליון. אני לא יודע להיות במשרד האוצר ולתת לך תשובה. אסור להתחשבן עם הקיבוצים והיישובים האלה על כל שקל. זה באמת בלתי נתפס. חביבי, אבל אני אלך איתך למקרה שלך, שנייה, אתה פנית אוקיי. לתקומה. אני מזכיר לך, אני מדבר עם אביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, והוא במסע ומתן גם עם... אז אני אענה לראש עיריית קריית שמונה, כי אמרתי לך... אם הכבישים נפגעו, רגע, מפצמר, מרקטה, אנחנו נעשה לך פאץ', ניתן קצת פלסטר. אבל בשביל שיהיה זמן לאחרים, אני אקצר לך. משפט ממש קצר. מוכרח לומר. תגובה להתייחסות לזה, כי זה חכם מוכרח לומר. א', אני חושב שההנהגה המוניציפלית של הצפון נחלקת בין קריית שמונה לנהריה, למשל. איך כל אחד מסתכל בזווית שונה את הביטחון לאנשים שלו. אבל הנה אני אומר לכם באחריות, מי שיסע בדרום, כל הדרום מקורצף מרובת חדש, הכל, על ידי שרת התחבורה ונאטי, בהשקעות של מאות מיליונים. אני אומר, בתקומה, ניר שנייה, ואני אומר לראש עיריית קריית שמונה, אנחנו היום על כל נפילה, דרך אתמול ב-89 נפילה, באמצע הכביש, שעה וחצי, שעתיים אחרי שחבלן מזכה, את המקום אני מתקן פותח. ובו שאתה עם הכביש נזר, אבל, אנחנו מכירים את זה מ-2006. אבל אני מבטיח שכל כבישי הצפון יקורצפו וירובדו מחדש. אני שנים אחרי מלחמת לבנון השנייה, אני סיפרתי לך את זה אתמול. הייתי רואה תושבים שבאים לטייל בכביש הצפון, והייתי רואה שהם היו נעצרים. והייתי אומר להם, למה עצרתם? היו אומרים לי, אנחנו שומעים רעש מוזר. אמרתי להם, וולקאם לצפון, אתם נוסעים פשוט על הקוליסים של הטנקים, ולכן זה מרעיש נורא. ולכן צריך לרבד את הכל מחדש. עכשיו אני אגיד לך למה חייב. כי במרגליות אין כבר כביש. זה לא שהאספלט הלך. הטנקים גרסו את המסעה, מה שנקרא בצד המקצועי. וגם פש ועוד פש. וחייב לעשות הכל חדש. אנחנו מתחייבים כנאטי משרד תחבורה. אוקיי, אז הנה. להכל חדש. אמרת שאתה הולך לייצר כאן תקווה, זה בהחלט תקווה. עיניו, אנחנו מכירים, שומעים פה את האתגרים, שומעים את המורכבות. אני חושב אבל בסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על תשתיות, זה גם פוגש את האזרח. זה פוגש את הרשויות שגם כך המצבן הכלכלי לא היה איתן במיוחד, בלשון המעטה, בפריפריה, בצפון ובדרום. ואת כל הגודל של האירוע התשתיתי, צריך לפגוש עם רשויות והאיתנות שלהן, להתעסק בדברים האלו. איך את רואה את האתגר הזה? איך את רואה את האתגרים מתכנסים יחד של ההיבט של הרשות מול הצורך בלשקם ולבנות מחדש? אז אני קודם כל אתייחס לשאלה הקודמת שלך. יש הבדל גדול בין הצפון לדרום היום. היום אנחנו במלחמה, אנחנו יושבים כאן, אבל הצפון במלחמה.
יש אזעקות, יש הרוגים, יש רשויות שמתמודדות, יש מפונים. והצפון גם מתחלק. יש לנו את הרשויות המפונות שהן אתגר בפני עצמו, והאי ודאות של מתי חוזרים הביתה, מתי המלחמה נגמרת, מתי הביטחון יחזור, הוא אתגר בפני עצמו. ויש את הרשויות שלא מפונות, אקו, נעריה, מעלות, כל יום הם מתמודדים עם טילים, ילדים שלא לומדים, ההורים נמצאים במצוקה תמידית, והרשויות הן הכתובת, הרשויות המקומיות. כן, לגמרי. והרשויות המקומיות הן העוגן, הן נמצאות שם בחזית, ואנחנו כמשרד הפנים באים לסייע להם. ולכן גם המענים שלנו שניתנים לכל רשות ורשות הם אחרים. כרגע מי שמטופל בהחלטת הממשלה זה הרשויות המפונות. הרשויות שאינן מפונות עד היום בעצם לא קיבלו מענה ממשלתי, למעט תקציבים של רשויות קולטות או תקציבי חירום, אבל מעבר לזה עדיין לא. ויש אתגר שבניגוד לתקומה, כרגע יש פרויקטור שבאיחור הוקם מנהלת תנופה לצפון, או כל פעם יש לה שם אחר, אבל זה בעיקרון עדיין לא תקומה. ואיך לשקם ומתי נגיע לזה, זה אתגר בפני עצמו שהיום מתמודדים. אנחנו לומדים מהדרום, אנחנו באים לראות כי הם כבר שם עשו את זה. ואנחנו עוד במקום קצת אחורה. והרשויות המקומיות בסוף צריכים לתת את המענה לתושב שצריך לחזור הביתה, וצריך שיהיה לו כביש ומדרכה ובית. ובינתיים אני מזכיר לך שהרשויות המקומיות, אביחי שטרן נלחם על הפט של התיקון של הכבישים, אז זה כבר קיבלנו פתרון, אני גם מספר. כן, אבל אביחי עסוק כרגע. אבל לא כולם, זאת אומרת, הם עסוקים בבית. נכון, אנחנו כאן בתשתיות, אבל אביחי כרגע עסוק ב-24,000 תושבים שפזורים על 200 מקומות. הוא צריך לנהל. כן. וזה מטורף. הם עדיין עסוקים בזה ולא עסוקים בשיקום. ועם זאת, אנחנו יודעים שהיום אנחנו חייבים לדבר על השיבה הביתה. אם אנחנו רוצים שעוד כמה חודשים אנשים יחזרו, ואנשים יחזרו למקום שהוא טוב יותר מהשישי באוקטובר, המשימה שלנו כממשלה וכמדינה זה לתת חזון ואסטרטגיה היום. יפה, אז זה מתחבר לנו מאוד לטל אבישי, ראש אגף תכנון מדיניות בפרויקטים אסטרטגיים, משרד האנרגיה ותשתיות. אז אנחנו שומעים פה המון את המילה שיקום, אם יש מילה שיותר גורמת לי לחלחלה ולאלרגיה, זה המילה שיקום, כי את הצפון לא צריך לשקם, גם את הדרום. את הדרום אולי אפשר לשקם, את הצפון, מהיכרות אני אומר, אין מה לשקם, לבנות מחדש. ולכאורה, כשאני מדבר על לבנות מחדש, אני מדבר על תשתיות, מדבר על כבישים, כבישי, שרכבות, חינוך, והייתי שם אולי את הסיפור של ההתייעלות אנרגטית, וכל הסיפור של האנרגיה הירוקה והמתחדשת, ב-nice to have, או יש לי צרות גדולות יותר. אבל ככה לא מדבר מי שרוצה לבנות משהו חדש, ככה מדבר מי שחושב בשנות ה-80 וה-90. מה האתגר מבחינתך? גם להכניס את הרגל לדלת, וגם לשנות מציאות שאנחנו אפילו לא מבינים על מה את מדברת, לא מוכר המושגים האלו בערים רבות בצפון. לגמרי, אז באמת אנרגיה בשונה מתחבורה זה תשתיות שאנחנו בקושי רואים, אנחנו לא רואים את הערך שלהם, אנחנו כולנו רגילים לחוץ על המתג ושידלק האור, וזה קורה ברוב המכריע של המקרים, וזה טוב, זה טוב שזה קורה, וזה גם טוב שזה קורה בלי שנחשוב על זה יותר מדי. ופה האתגר שלנו בעצם להפוך גם לשקם ולפתח, אנחנו מדברים גם על תקומה וגם על הצפון במושגים של שיקום ופיתוח ביחד. זה חייב לבוא ביחד, ואנרגיה בסופו של דבר היא התשתית. אי אפשר לפתח לא מערכות רווחה ולא בריאות ולא חינוך, ובטח לא פיתוח כלכלי בלי אנרגיה. ומצד שני, כמו שאתה אומר, אנרגיה זה לא הדבר הראשון שחושבים עליו כשמתחילים לדבר על שיקום ופיתוח של האזורים האלה שנפגעו כל כך עמוק. ולכן המשרד, עוד לפני שהיו תקציבים, כבר התחיל לגבש תוכנית אסטרטגית לשיקום ופיתוח חבל תקומה, לאחר מכן גם תרגמנו את זה ואנחנו מפתחים את זה גם שיהיה מותאם לצרכים הייחודיים של הצפון. התוכנית מתבססת על שלושה עקרונות מרכזיים. הראשון זה ביטחון אנרגטי, בעצם יכולת לספק חשמל ואנרגיה בכל רגע נתון, גם בשגרה וגם בחירום. זה הבסיס של משק האנרגיה בכל הזמן ובטח ובטח בחירום. זאת אומרת, נגיד השקעת תשתיות חשמל, כי היום כל פצמר
יכול להשבית חשמל לעיר שלמה או לאזורים נרחבים. זה גם אומר להבין שכשמרבדים את הכבישים, אז לפני כן חופרים אותם ושמים את הכבלי חשמל מתחת לכבישים הללו? כן, אנחנו גם מדברים על התמנה של קווים. בעצם... כבר תחשבי משהו לביצוע. התוכנית, כמו שאמרתי, היא ביטחון אנרגטי. העיקרון השני הוא כלכלה ופיתוח כלכלי. בעצם תשתיות בכלל ובטח אנרגיה הם מנוע צמיחה. ראינו את זה אחרי הקורונה, אנחנו רואים את זה גם בעולם, וזה מוכיח את עצמו, וגם כאן יש הזדמנות, בטח ובטח אנרגיה נקייה ומקיימת, זה גם התייעלות באנרגיה, כמו שציינת, לבנות את המבנים שבונים מחדש במנהלת תקומה בתקן אנרגטי מאוד מחמיר. זה גם פאנלים סולאריים על הגג עם מערכת הגירה שיוכלו בעצם לקיים את עצמם. זה גם התמנה של תשתיות, מערכות מים נקיות, רכבים חשמליים, תחבורה נקייה. ויחד עם כל העקרונות האלה והמנועי צמיחה הכלכליים, אנחנו חושבים שחדשנות היא חלק אינטגרלי מהפתרון. אנחנו רגילים לדבר על חדשנות כאיזה nice to have, כמשהו שהוא עומד בפני עצמו, אבל בראייה שלנו כמשרד האנרגיה, חדשנות היא חלק משמעותי ומהותי מהפתרון. לא לעשות, כמו שאתה אומר, לבנות מחדש כדי לשקם, אלא לפתח, להטמיע פתרונות טכנולוגיים חדשניים, להביא חברות סטארט-אפים וחברות שיפתחו עוד טכנולוגיות, עוד פתרונות, ניהול רשת, מדברים על זה המון, המיקרוגריד, יכולת לנהל את הרשת באופן מקומי. זה משהו שבחירום, בטח ובטח שכולנו מבינים, כמו שאתה אומר, נפל קבל חשמל, מה עושים, אבל גם בשגרה, יכולת להתנהל באופן חכם יותר, מקומי יותר. וזה דברים שהם גם במובן הטכנולוגי והתקציבי-כלכלי, אבל הם גם במובן הרגולטורי. אפשר לעשות את כל הדברים שכולכם הצבעתם על אתגרים מאוד משמעותיים, ואני חושב לומר, אני רוצה לומר שגם עצם הצגת האתגרים היא לא מחלישה בהכרח, לפעמים גם מבינה, אוקיי, זה מה שצריך לעשות. איך עושים את זה? זאת אומרת, האם מחכים, משאירים את התושבים במרכז אולי, ונתחיל לבנות ולפתח, ונחזיר אותם בעוד שנה, שנתיים, מי יודע מתי, כשנסיים את כל זה, נשים שלט בעיר, עיר בשיפוצים, מי ירצה לחזור לעיר בשיפוצים? איך עושים את כל האתגרים האלה? כשאני מזכיר, תושבי קריית שמונה ותושבי הדרום, אלפי דירות, אלפי בתים צריכים להרוס ולבנות מחדש, אולי מאות, אולי רבות, אבל לפחות יותר מאלף בוודאי, ומבני ציבור ותשתיות וכבישים. איך אפשר לעשות את זה בצורה שהיא קסם, כך שאני לא חוזר לעיר בשיפוצים, ואז זה עוד יותר גרוע, כאילו, התחושות של לעזוב את הכל. יש פתרון ביניכם שאתם יכולים להציע כדי שהדברים יעשו בצורה שיאפשר גם לתושבים, לאזרחים, לחיות באזורים המפותחים המשוקמים? אני חייב לומר... זה שלך, אני רואה. דיברת על תוכנית אסטרטגית של משרד האנרגיה. זו אחת הבעיות. כל משרד וכל גוף עושה לעצמו תוכנית אסטרטגית. כן? רמי, יש צוות, תוכנית אסטרטגית לנגב המערבי, כן? כל אחד עושה תוכנית אסטרטגית, אני לא ראיתי עד היום, אני ישבתי עם, לפני כמה, אני יודע, חודשיים, היה ביקור באתר של קיבוץ בערי הזמני, היה ביקור של מנהל התכנון ומטה התכנון הלאומי, ושאלתי אותם איך קרה עד עכשיו שלא ישבו כל הגופים, לא עשו יום עיון. של כל הגופים, גם כל משרדי הממשלה, וגם כל הגופים האזרחיים, אני בתור אדריכל שתכנן בתקופה הזו גם את בערי בחצרים, וגם במשמר העמק לנחל עוז, וגם סוחב איזשהו זיכרון ארגוני מההתנתקות, אני חושב שצריך לשבת ולעשות יום עיון או סדרה של ימי עיון, כדי להפיק מסקנות, אבל איך שזה נראה עוד פעם, יכול להיות שאני לגמרי טועה, אבל נראה לי שעוד פעם כל גוף עובד בפני עצמו, כל גוף מושך, משרד התחבורה מושך אליו. עכשיו זה גם, אני לא, אף פעם לא הייתי בתוך המערכת הממשלתית, כן? אז אני אורח, אתה יודע, אני חיצוני, אני זורק אבנים מבחוץ. אבל נראה לי שאנחנו ממשיכים באותה מנטליות, ואני שוב חוזר למנטליות הזו, שכל משרד לעצמו, כל אחד רב על התקציבים, מנסה לשכב ויקצו לכאורה 18 מיליארד שקל לתקומה, אבל זה נראה שיש כל הזמן ריב, האם תקומה מנהלים את הכסף הזה, או ש... אז הנה עכשיו ניר בקונפליקט, האם להגן, או לחשוף ולהגיב לדברים הכואבים שאני מניח שאתה יודע על מה הוא מדבר. עכשיו, אני חייב לומר שהאתגר הוא קולוסלי, כן, אין לי תשובה, אבל יש כאן אתגר קולוסלי, אבל יש מדינות, נגיד, אני חושב על יפן אחרי הצונמי ורעידת האדמה בפוקושימה, כן? יש מקומות שאפשר וצריך ללמוד מהם,
יש כל מיני פעילויות באקדמיה, בטכניון ובבצלל, וכל מיני לבס כאלה ואחרים, אבל בסוף אין חיבור, איזשהו גורם אחד. יכול להיות שתקומה צריכים לקחת את זה, אבל אני לא בטוח. אז בוא נראה, אתה שומע את הדברים האלה? אני חושב שזה משרד רוהם או אחד מאלה. הערת ביניים, איך יכול להיות שאנחנו עכשיו כשמדברים על חזרה הביתה, ואנחנו יודעים שמטולה נרסו שם 300 בתים לפחות, לא ברגעים אלו בונים אתר קרווילות עוד זמני בקצרין או בשטח אחר? אני יכול לומר לך שמנרה, אני עובד עם מנרה ואני יכול לומר לך שהם מתנגדים, התנגדות חריפה לזה, כן? הם כרגע מנהלים את הקהילה, חלק בגדות, חלק ברמת יוחנן, חלק במקומות אחרים, הם מצליחים כי הם חוששים שאם יהיה אתר זמני, אז הגאולה, כן, לחזור למקומם תידחה. ועוד דבר, אם דיברת על אופטימיות, האופטימיות הגדולה, זה שהקהילות כקהילות רוצים לחזור הביתה. יש, זה נכון, כל קהילה בפני עצמה, ויש יותר חזקות ויותר חלשות, ולא כולם יחזרו, אבל כהגרעינים, במהות שלהם, הם רוצים לחזור הביתה. אז ניר, בוא אנחנו שומעים, רק תגיד לי את הדברים. אתה שומע את הדברים שהוא מספר על החוסר סינרגיה, על כל אחד עם תוכנית משל עצמו, וכל אחד עובד עם עצמו? אז אני אתייחס. א', אצלנו לפחות, מבחינת אזור הדרום, הרוב המוחלט כבר חזר הביתה. חזרו לחבל בערך בסביבות 50 אלף איש, מתוך 62 אלף איש, וה-12-13 אלף איש שעדיין עוד לא חזרו, הם בתוך מה שנקרא הטיפול של המנהלת, גם באתרי ביניים, אם זה פתרונות עירוניים ועירוניים. אבל אתה יכול להתחבר למה שהוא אומר, למציאות שהוא מתאר? אני אגיד לכם, כשאנחנו לצורך העניין הכנו את התוכנית, ואם הזכרת באמת את המקרה הזה שהיה ב... יפן, וזה שצריך לראות באמת מאירועים אחרים בעולם, אותה התפיסה הזאת שהיישוב הוא זה שמוביל את השיקום, והוא אחראי והוא מוביל, מתבסס בדיוק על העבודה הזאת. עוד סוגיה ששמנו בתוך מדווה השיקום, וניסים, אתה הזכרת. הבנו שבעשרת היישובים, עם הנזק באמת הכי גדול, אנחנו לא רוצים לשלוח את האנשים למס רכוש. לא בגלל שבחלילה אנשי הקרן לא מספיק טובים ולא מקצועיים, אני עובד איתם כבר שנה, אנשים מצוינים. אמרנו להם, אל תלכו למס רכוש, המנהלת תעשה את המסע ומתן מול הקרן, היא תיתן לכם את התקציב. זאת אומרת, רק... ללקוח, לאזרח, יש... בדיוק, הכתובת, בדיוק, מי שלמעשה הוא לא צריך עכשיו לרוץ אחרי הפקיד, לפתוח תיק, החלון שלי שבור, יש לי איזה נזק בקרמיקה, המנהלת למעשה לקחה את התקציב, רק אם אתם רוצים שזה במספרים, הגדלנו את התקציב של הקרן, אם לצורך העניין קרן הפיצויים עמדה את כל הנזק בעשרת היישובים ברבע מיליארד שקל, המנהלת באה והגדילה לא ב-10%, לא ב-20%, ב-400%, ב-4, שמנו למעשה רגע, בדיוק בשביל העניין הזה שאנשים לא יצטרכו עכשיו לפתוח... אז תעצרו שנייה אחת, ניסים, הערת אגב, פוליטיקה, שוב פעם, למה המנהלת בדרום, הסליחה, כמו לאורך כל השנים להגיע ב-400% להגדיל אותו, האם אתה צופה שגם אנחנו נצליח בצפון להגדיל ב-400%? אנחנו נחזור לזה, תחשוב על זה קצת. עינב, את שומעת הסיפור של העבודה המשותפת, גם לך אני יודע יש תוכנית מדהימה של לפיתוח הצפון ולשיקום ולחידוש של הצפון, אבל זו בעיה. אתם מדברים עם משרדים אחרים, עם משרד תקשורת ורווחה וכאלה? אנחנו כבר בימים הראשונים, ממש בחודש הראשון, הבנו שיש את הבעיה הזו. ראש רשות היה צריך לדבר בשביל לפנות ובשביל לטפל במפונים שלו, עם כל כך הרבה גורמים שהבנו שזה לא מסתכרן. והיה ריק ולא הייתה מנהלת תקומה. והיום, במשפט. ולקחנו את זה על עצמנו ועשינו את זה. זה התפקיד של הפרויקטור. היום זה התפקיד של הפרויקטור, לקחת ולסחרן את כל משרדי הממשלה. כל משרד ממשלתי יודע לעבוד לבד. יודע לעבוד לבד, יודע לעשות תוכניות אסטרטגיות. זה לא נכון. צריך לשבת, חובה לשבת יחד. אז טל, כשאת מדברת על הנחת התמנת קווי חשמל, את חייבת שיתוף פעולה עם משרד התחבורה, זה מסונכרן, זה קורה, כי... אז... אני כן רוצה רגע לקחת צעד אחורה לגבי האתגר. שאלתם על האתגר, אני חושבת שהאתגר הכי גדול שלנו כממשלה זה האמון. האמון או חוסר האמון בעיקר של התושבים, גם בצפון וגם בדרום, ולהחזיר אותו זה תהליך שייקח זמן, וזה יהיה רק אם זה יהיה ביחד. אחד הדברים בנו... זה קורה? זה קורה, יש עוד דרך ארוכה, אבל אנחנו הוצאנו ממש לא מזמן קול קורא ראשון לפרויקטים בתחום האנרגיה, ביחד תקומה, יחד עם מנהלת תקומה ומשרד האוצר, על פרויקטי אנרגיה. כל היישובים
בחבל תקומה הגישו, וזה צעד אמון מטורף. אם שאלת קודם על אנרגיה ואמרת זה לא מעניין, מבחינתנו זה היה מרשים ומדהים מאוד, אבל זו רק תחילת הדרך. ניסים, אנחנו פשוט כבר מגיעים לקראת סוף הדיון הזה, ואני חייב לומר שהוא מרתק, ויש לנו כל כך הרבה דברים עוד לדבר עליהם, ועוד לשים אותם על שולחן הדיונים, וגם על הפומביות כאן מול אנשים חשובים כל כך שמשתפים בוועידה. אבל ניסים, בוא תנסה להרוז לנו, כי נער, היית גם זקנת, אתה מומחה, אתה יודע, היית הובלת את האירוע של העתקת צהל לנגב, אתה מהצפון, תן לנו במשפט אחד את התשובה לשאלה שהתחלתי איתה, של איך אנחנו עושים את כל זה, אם כאן משפצים, מחזירים את השביל, לא מחזירים. ראשית, נגעת בזה, הייתי לקחו את הכי צפוני שגדל תוך הכי ירוק בעולם, ולעשות את מעבר צהל לנגב בתפקידי האחרון בצהל, קריאת ההדרכה, מה שנקרא עיר הבאדים, קריאת המודיעין, התקשור וכו'. אהבת אמת, כשרוצים זה מצליח. עכשיו, נגעת, ואני תמיד אומר, אין תשובה חלוטה איך עושים כאן בונים. בואו. זה דיפרנציאלי. יש יישובים שיחזרו מחר כחקלאות בוערת בהם, והאלמנט ההרסני הוא לא נורא. כן? כמו בדובב, הוא יחסית סביר. אבל אני מוכרח לומר לכם שאם תלכו למנהר, ואם תלכו למטולה למשל, אין סיכוי שבשנתיים האלה מישהו יחזור, כי הכל הרוס שם. עכשיו, זה בתים הרוסים, זה תשתיות הרוסות. עכשיו, תראו, אתם מדברים על אמון ועל ביטחון, ואני איתכם. כי אני מדבר בשתי קובעים בעניין זה. אבל הביטחון התעסוקתי לחלק שחי למשל מצימרים, לאן הוא חוזר בדיוק? הרי זה לא יפעל עד שמישהו מהקהל כאן במרכז יבוא לצימר, ייקח לו שנתיים, שלוש התאוששות, כי לא תבואו. אז למה לא לחזור לשם? העסק מורכב, אבל המזל של המדינה, ואני איתך, זה הקיבוצים והיישובים שהם מלח הארץ, שהם יחזרו מתוך אידיאולוגיה. Okay. ויש לזה מתוך אידיאולוגיה, אני אחזור מחר. למושב שלי. תודה. המשפחה שלי תחזור, וזה מה שינצח את האויב שלנו. ניסים פרץ. לא שום דבר אחר. תודה רבה לך. תודה. את הנושאים הבאים של מה שאתה אמרת, כל הדברים שבונים והכל נשמור לעוד ועידות. יש לנו הרבה עבודה. טל אבישי, מנהלת אגף תכנון מדיניות ופרויקטים אסטרטגיים במשרד האנרגיה. ניסים פרץ, כמובן מנכ"ל חברת נתיבי ישראל, ניר מסיקה. ראש מערך בינוי דיור ותשתיות מנהלת תקומה, וכמובן רואת חשבון עינב פרץ, מעורת מחוז צפון במשרד הפנים, ואדריכל יובל יסקי, מתמחל בתכנון ואדריכלות במרחב הכפרי. אני מאוד מאוד מודה לכם על השיחה הזאת. תודה.